חדר בית, זה משהו שיש אותו פעם בכמה שנים, וזה ודאי הזדמנות, אי אפשר לא לעסוק בסוגיה הזאת של קידוש החודש, עיבור השנה, כל מה שקשור לעניין הזה, מתוך בוני המצוות, תוך הבנת מספר יסודות, עקרונות בסוגיה הזאת. כן, הנקודה הראשונה היא, כמו שאנחנו מתחילים תמיד, זה לברר כמה מצוות יש בעניין הזה של קידוש החודש ועיבור השנה. בעצם שתי אפשרויות, שבאמת האפשרויות האלה נמצאות שנויות במחלוקת בין הרמב״ם לבין הגאונים, לבין בעל הלכות גדולות, שהוא אחד מימוני המצוות העיקריים שקדמו לרמב״ם ושהרמב״ם יוצא כנגדם בהרבה הזדמנויות. וגם פה הבהג כפי שמובא ברמב״ן במקור חמש, מביא הרמב״ן, ואומנם הרב יחשוב כל תיקוני העיבור מצוות עשה אחת, אבל בעל ההלכות, הכוונה היא לבעל הלכות גדולות, רבי שמעון אל גרבלי, יעשה אותה שניים, מנה קביעות ראשי חודשים וחישוב תקופות, כלומר עיבור השנים, כי אצלו החודש הזה לכם מצוות עשה אחת להורות על קביעות החודשים, ושמור את חודש האביב, או שמרת את החוקה הזאת למועדה, מורה על עיבור שנים מצוות עשה אחת. כלומר, בעל הלכות גדולות אומר שיש כאן שתי מצוות. מצווה אחת קשורה למניין של החודשים, וצריך כל חודש לקבוע מתי ראש חודש. ויש מצווה אחרת, שהיא מעגל בעצם, אפשר לומר, זה קשור ללבנה, וזה קשור לחמה. שמור את חודש האביב, עיבור ההתחשבות בתקופות השנה, תקופות השנה הן הרי קשורות לשמש, הן קשורות למעגל השנתי, לא למעגל החודשי, הירחי. ולכן בא בהלכות גדולות ואומר, זה בעצם שני מהלכים שונים. מהלך של כל חודש, שקשור ללבנה יותר, ומהלך של השנים, שצריך לסדר אותו, במובן הזה של חודש האביב, שזה יסתדר בתקופה, האביב יצא תמיד בתקופה של חג הפסח וכדומה, ולכן אלה שתי מצוות עשה. הרמב״ם סובר שזאת מצווה אחת, לקדש חודשים ולחשב חודשים ושנים, והיא מצוות קידוש החודש, וגם במניין שלו על סדר ההלכות הוא מדגיש את זה, מצוות עשה אחת, והיא לחשוב ולידע ולקבוע, סליחה, בספר המצוות הוא אומר מצוות עשה אחת שהוא כולל בה את שניהם, שימו לב, לקדש חודשים ולחשב חודשים ושנים. לעומת זאת, ביד החזקה, גם בהלכה וגם בכותרת, ברמב״ם כידוע יש לכל קבוצת הלכות יש כותרת, בכותרת הזאת הרמב״ם מגדיר הגדרה שהיא קשורה כבר להלכות. איך ההגדרה פה במקור 2? מצוות עשה אחת והיא לחשב ולידע ולקבוע באיזה יום הוא תחילת כל חודש וחודש וחודשי השנה. מה הוא לא הזכיר פה? את העיבור, את השנים הוא לא מזכיר פה בכלל. גם ביד החזקה, פרק א' הלכה ז', זה מן התורה על בית דין, שיחשבו וידעו אם ייראה הריח או לא ייראה, שידרשו את הידים וישלחו ויודיעו, שנאמר שתקראו אותם מקרי קודש. אז מה המצווה היא? אם ייראה הירח או לא ייראה הירח? מה לא מוזכר פה? עיבור השנה, כמובן, מוזכר פה החודש, לא מוזכר פה השנה. אז הרמב״ם פתאום ביד החזקה הוריד מהגדרת המצווה את עיבור השנה. מה העניין? העניין הוא פשוט. הרמב״ם מבין שבאמת זאת מצוות עשה אחת, והמצווה היא החודש הזה לכם ראש חודשים. אתם צריכים לקבוע את סדר החודשים ואת קביעותם ולדעת כל חודש מתי זה ראש החודש. חלק מהמצווה הזאת זה ממילא גם עיבור השנה. כי הרי כשאני מגיע לסוף שבט, כמו שאנחנו יודעים שהיה פעם ורואים את זה בסוגיות במסכת סנהדרין, כשהגיעו לסוף שבט
אז מה בית דין עשו? מה הם עשו? לפני שהיה לוח שנה מסודר כמו שיש היום ויודעים כבר מה יהיה בעוד 20 שנה. מה? זה לא היה בסוף אדר? שרואים אם יש... בסוף אדר, כדי לראות אם צריך אדר נוסף. כן, זאת אומרת, בסוף, בתקופה הזאת, נכון, אתה צודק, בעצם זה בסוף, בסוף אדר או בסוף שבט עוד לא יודעים, יש אדר. עכשיו, האדר השני, כדי לראות אם יש אדר שני, אז מתחילים, מה הם מתחילים להסתכל? מתחילים להסתכל על המציאות, והגמרא שם אומרת, מסתכלים על מה קורה בחוץ, מסתכלים על הגשמים, מסתכלים על עולי רגלים, מסתכלים על הדרכים, מסתכלים על המציאות ואומרים, ומסתכלים, יש להם ברקע גם, כמו שתכף נראה, יש להם גם את החישוב, יש להם ברקע גם את החישוב של כל השנים. והשורה התחתונה, כשהם נמצאים עכשיו בסוף אדר, הם צריכים לדעת האם מחר, מחרתיים, אנחנו הולכים להגדיר את החודש הבא כניסן, או כאדר ב'. יוצא שבעצם כל הנושא של עיבור השנה וחישוב התקופות, בסופו של דבר מתנקז לדעת הרמב״ם כחלק, כחוליה אחת, בתוך העניין הזה של קידוש החודש. ולכן, לסיכום הדברים של החלק הזה, שיטת הרמב״ם היא כזאת. הרמב״ם, כשמדובר על ספר המצוות, אז הוא מביא את שני הדברים. ובכוונה הוא מביא את שני הדברים, כי הוא רוצה להוציא מאלה שסוברים שזה שתי מצוות, והוא רוצה לברר ולהוכיח שזאת מצווה אחת, לכן הוא מביא את שתי האפשרויות, והוא אומר לקדש חודשים ולעבר חודשים ושנים, בכוונה הוא מביא את זה בצורה כזאת, כדי להוציא מדעת הבאג, שמנה את זה כשתי מצוות. כי אם הוא יכתוב פה רק קידוש החודש, אנחנו נדפדף ברמב"ם ונחפש איפה עיבור השנה. לכן שיטת הרמב״ם בספר המצוות, וראינו את זה בהרבה מאוד מקומות, היא לכלול את כל מה שהיית חושב אולי להפריד כמצווה נפרדת ברמב״ם, וכולל לך את זה בתוך ספר המצוות כדי להגיד לך, שים לב, זה לא שתיים או שלוש או כמה, זאת מצווה אחת. בעת החזקה הוא כבר לא נדרש לזה, למה? כי עת החזקה זה לא ספר מצוות, וזה ההבדל ברמב״ם. יד החזקה זה לא ספר מצוות, יד חזקה זה ספר מעשי. וגם הכותרת ביד החזקה זה כותרת מעשית שהיא הולכת לקראת ההלכות למעשה. כאשר מדובר על הלכה למעשה, מה תכלס מעניין אותנו? מתי יהיה ראש חודש הבא. ולכן העיבור השנים וחישוב התקופות לצורך העניין כרגע לא צריך בכלל לדבר עליו. בהלכות עצמם הרמב"ם מדבר ויגיד איך מחשבים, איך עושים, מתי מעברים את השנה, הכל כדי לדעת, כמו שאמרנו, מתי אדר ב' ומתי חודש ניסן, ובכלל כל לוח השנה. אז זאת הנקודה הראשונה, פשוטה, מחלוקת. בהקשר הזה אני צריך להזכיר עוד נקודה אחת, בלי להרחיב עליה, ועוד כמה דקות אני אחזור אליה ותזכרו אותה. ברס"ג יש חידוש אחד מעניין, והוא מצוות קידוש החודש, נמצאת במניין המצוות שמוטלות על היחידים. שימו לב, דבר מדהים. חלוקה ברס"ג למצוות שמוטלות על הציבור ומצוות שמוטלות על היחידים. מצוות קידוש החודש, בצורה פשוטה, מוטלת על מי? על בית דין. בית דין הוא נציג של הכלל. אם כן, זה לכאורה אמור להיות במצוות שמוטלות על הציבור. בא רס"ג מונה את זה במצוות שמוטלות על היחידים. בואו נזכור את הידיעה הזאת, עוד כמה דקות היא תהיה פשוטה, למה סובר ככה הרס"ג. ממשיך הרמב״ם באותה מצווה קנ"ג, הבאנו אותה פה בהפסקות כדי לדון כל פעם על חלק אחר, במקור 6. הוא בא הפירוש, עדות זו תהיה מסורה לכם. כלומר, שמצווה זו אינה מסורה לכל איש ואיש כמו שבת בראשית, שכל איש ימנה 6 ימים וישבות בשביעי, עד שתראה לכל איש ואיש הלבנה שיקבע יום ההוא ראש חודש, או ימנה מניין תורי ויקבע ראש חודש, או יעיין איחור האביב וזולתו ויוסיף חודש.
אבל מצווה זו לא יעשה אותה לעולם זולתי בית דין הגדול בלבד, ובארץ ישראל בלבד. ולכן בטלה הראייה אצלנו היום להיעדר בית דין הגדול, כמו שבטל הקורבנות להיעדר המקדש. ובזה יטעו המינים הנקראים כאן במזרח קראים, וזהו שורש גם כן שלא יודו בו גם כן זולתנו מכלל הרבנים וההולכים עמהם באפלה חשיכה. פילי פלאי. הרמב״ם כדרכו נחוש ו... ואומר דברים כתורבנו. וצריך להבין מה הוא אומר פה, מה מפריע לו, כנגד מי הוא יוצא, שבא הרמב״ם פתאום צריך להגיד לנו, תראו, קידוש החודש הוא בידי בית דין, ולא בידי כל אדם ואדם. למה לחשוב שזה בידי כל אדם ואדם? למה הרמב״ם כל כך צריך להגיד לנו, ועוד יותר מזה, הוא נותן גם דוגמה. מעניין, הוא נותן דוגמה ואומר, איפה יש כן מניין שכל אחד ואחד סופר אותו לבד? שבת. עד כדי כך, שאם יהודי נמצא במדבר, מכירים את הסוגיה הזאת בשבת סנחתת, יהודי הולך במדבר והוא התבלגנו לו ימי השבוע, הוא לא יודע איזה יום היום. מה הוא עושה? סופר שישה ימים ועושה שבת. מדהים. עושה שבת, אני לא יודע אם זה בכלל השבת האמיתית, הוא עושה שבת. כלומר, יש בשבת דווקא משהו פרטי. למרות שהשבת היא קביעה וקיימה והיא משותפת לכל העולם לכאורה. נכון, היא משותפת לכל העולם, כל אחד סופר שישה ימים וכולם מגיעים לאותו יום שביעי ועושים את אותה שבת. אלא אם כן, נמצאים במדבר ולא יודעים את הימים. אומר הרמב״ם, זה לא כמו שבת. קידוש החודש זה לא כמו שבת. וגם ביד החזקה, תראו איך הוא אומר במקור 7, אין ראיית הירח מסורה לכל אדם כמו שבת בראשית, שכל אחד מונה שישה ושומד בשביעי, אלא לבית דין הדבר מסור, שנאמר החודש הזה לכם, עדות זאת תהיה מסורה לכם. דגש מאוד גדול, בית דין לכם, על הציבור ולא לכל אחד. שוב, מה עומד ברקע של הרמב״ם? שיטת הגאונים ש... מקורותיה ברס"ג, והמקור שאני הבאתי, המקור הכי, הייתי אומר ככה, שכותב את הדברים בצורה הכי ברורה, כי ברס"ג זה ברמזים, מאוד ככה, הכל מאוד מאוד מקוצר, אבל יש רבנו בכי על התורה, בפרשת שמות, שהוא אומר ככה, עניין, במקור 8, עניין החודש הזה לכם ראש חודשי, אין כוונת הכתוב להזהיר אותנו לעבר שנים ולקבוע חודשים על פי ראיית הלבנה. כי בקביעות החודשים אין עיקר בתורה לחוש לראיית הלבנה, אם תראה מותר. ואם לא תראה ביום הקביעות, אלא קודם לכן או אחרי כן, ביום או ליומיים, איננו חוששים. כי לא נצטווינו בתורה לקבוע חודשים על פי ראיית הלבנה, כי אם על פי החשבון. וכתב רבנו חננאל ז"ל, קביעות החודשים אינו אלא על פי החשבון, לא על פי ראיית הלבנה. והראיה, שכל 40 שנה שם ישראל במדבר, היה יענן מכסה אותם ביום ועמוד האש לילה, ולא ראו בכולם שמש ביום ולא ירח בלילה. ומכאן היו קובעים חודשים על פי ראיית הלבנה, אלא בוודאי עיקר המצווה בכתוב על פי החשבון. אז אם כן, בא... הרבנו בכי, ומביא את הרח, הרח הוא מתחילת תקופת הראשונים, סוף תקופת הגאונים. שמאחוריהם אומרים, ככה אומר הרב קשר, יש קרח בתורה שלמה, פרשת בו, שחלקים גדולים ממנו עוסקים בנושא של קידוש החודש, כל השיטות וכולי, ושם בעריכות הוא מוכיח שזה גם השיטה של רס"ג, שעיקר המצווה מהתורה היא לעשות את החשבון. לא לקדש על פי הלבנה. ולכן זה על פי בדין? והפוך, ולכן זה מוטל על היחידים. הרי חשבון כל אחד יכול לעשות. בדיוק הפוך. שבת. לא. חשבון של קידוש החודש. אבל מאיפה החשבון הזה מגיע? החשבון הזה מגיע במסורת, בקבלה, לדורות, שכל מי שמקבל את החשבון הזה יודע לעשות אותו. זה שאתה אומר שבאופן טבעי, מן הסתם זה בעיקר הגיע לבית דין והם אלה שידעו לעשות, זה מבחינת הרח או הרס"ג
זה משהו מקרי. אתה ואני היינו יכולים לבוא לבית דין ולבקש ללמוד את זה, ואם היו מסכנים למד אותנו את זה, אז היינו יודעים. אבל אתה צריך להגיד לי מקודם שהמצוות הזה דווקא על ידי בית דין. הרמב״ם! כן. הרמב״ם זה רק דווקא על ידי בית דין, כי לפי הרמב״ם המצווה היא לקדש על פי הראייה. על פי הראייה אי אפשר לתת לכל אחד. תשימו לב לדבר הזה, כי יש פה עומקים עצומים שנדבר עליהם תכף. אי אפשר לתת לכל אחד על פי הראייה להחליט איך הוא ראה את הירח, נראה לו שזה בסדר, נראה לו שזה ראש חודש כבר, זה לא ראש חודש, כל אחד יחליט. אין מצב לדבר הזה, ולכן היחידים שיכולים להחליט זה בית דין. ולכן רבן גמליאל היה לו צורות של לבנה אצלו בלשכה, כמו שהמשנה אומרת במסכת ראש השנה, וכולנו מכירים במסכת ראש השנה שהעדים היו באים והיו חוקרים אותם, ורק אחרי שהיו חוקרים אותם בית דין היו מחליטים אם לקבל את העדות שלהם ולקדש את החודש. אז זה רק בית דין יכולים לעשות. לעומת זאת, אם המצווה היא ללכת על פי חשבון, חשבון? כל אחד יכול לעשות חשבון. עקרונית, יכול... תיאורטית, כל אחד יכול לעשות חשבון. כמו שכל יהודי יודע לספור שישה ימים ולהגיע לשבת, רק שזה קצת יותר מסובך. קצת הרבה יותר מסובך. אבל בחשבון כזה, כל אחד יכול להגיע לראש חודש אחר. לא, חשבון הזה הוא חשבון שהוא בא בקבלה, צריך ללמוד אותו. אם למדת אותו, אתה לומד את אותו חשבון. ואם לא למדת אותו? מה? אם לא למדת אותו, אתה לא יודע לעשות אותו. אז אתה לא יכול לעשות אותו. אז אתה לא יכול לעשות אותו. אז תקבל מישהו מהשכן שלך שכן יודע לעשות אותו. ברמה העקרונית, כל מי שקיבל את הסוד של החשבון הזה, ויעשה אותו, הוא יגיע לאותה מסקנה. ויש חשבון. והמצווה בתורה, תראו, זה מדהים. מה הגדרת המצווה מהתורה? המצווה מהתורה היא לדעת לעשות את החשבון הזה, ועל פיו לקבוע את לוח השנה. עכשיו, זה יכול להיות שאתה בא ואתה אומר, תשמע, אני מכל התורה, אין לי עכשיו זמן וזה לעסוק בדבר הזה, ואתה רוצה לסמוך על שכן שלך או על הרב שלך שהוא עשה את החשבון, זה בסדר. אבל, מה? אתה לא מקיים את המצווה הזאת בעצם? אבל בעצם אתה יודע, מקיים אותה על ידי שליח, לא הולך להגדיר את זה. אתה לא מקיים את המצווה הזאת כי לא עשית את החשבון, אבל אתה מבקש מישהו שבשליחות שלך יעשה את זה בשבילך, והוא עשה את זה בשבילך, ודרכו עכשיו אתה יודע את החשבון. או שהוא אומר לך את זה בקיצור, הוא אומר לך, תשמע, שורה תחתונה, זה הולך כך וכך, מה שכל אחד מאיתנו יודע, יש שנת חמה ושנת לבנה ויש 11 יום, וצריך להשוות ביניהם, והוא אומר לך את עיקרי הדברים, אתה בסדר, קיבלת את זה, עכשיו אתה יודע את החשבון. עכשיו תשימו לב דבר מדהים לפי זה, כל המשניות במסכת ראש שנה. בסדר? מסוף פרק ב' המשנה האחרונה ועד סוף פרק ג' כל המשניות האלה מה איתן? על מה הן מדברות? על קידוש על פי חשבון או על פי הלבנה? ודאי על פי הלבנה. כל פרק ג' מסכת ראש שנה זה ראו את העדים, חקרו אותם, באו, זה הכל על פי הלבנה. מה יגידו על זה הרס"ג והר"ח? לכאורה מהמשניות נראה שהמצווה מהתורה מה היא? לקדש על פי הראייה. אז מה הם יגידו? תנו איזה ככה איזה רעיון. למה היה צורך בתקופה מסוימת, אני עכשיו מתחיל לומר את שיטתם, למה היה צורך בתקופות מסוימות לקדש על פי הראייה? מהגלות אולי, כשהם הלכו אז שיהיה כוח לבית דין. כמו שכתבו את המשנה פתאום. נו, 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 מי נמצא עוד ברקע, חבר'ה? כוח של הבית דין. מי נמצא ברקע? הלבנה לפעמים לא נראית בעננים. מי, איזה אנשים נמצאים ברקע? מה? קראים. צדוקים. הלוח הקראים. צדוקים. קראים. היו אנשים ש... זה הרי הכל תורה שבעל פה כל החשבון הזה. ובאו הצדוקים ואמרו, לא יודע, תורה שבעל פה, אנחנו לא מכירים כל הדבר הזה. מה זה הסיפור הזה? הם כפרו בחשבון הזה. לא, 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 הם לא קיבלו אותו, לא. אז מה, כדי להוכיח להם שהחשבון הוא נכון, אז קידשו על פי הראייה והתאימו.
כן? התאימו את הראייה לחשבון. אבל זה הכל היה, אפשר לומר, מדרבנן. היה תקנה. הייתה תקנה, אפילו זמנית כזאת, אפשר לומר, לקדש על פי הראייה. מאיזה צורך מסוים, שיכול להיות שהוא היה צורך גדול, יכול להיות שהוא היה צורך הרבה שנים, אבל הוא לא מצווה עיקרית. מצווה עיקרית זה לדעת לעשות את החשבון. ואם זאת המצווה, אז באמת, אם נחזור לרס"ג, הרס"ג אמרנו מונה את המצווה הזאת במצוות שמוטלות על האדם היחיד, על היחידים ולא על הציבור. מובן מאוד, כי מה זה קשור לזה? זה לא קשור לציבור, זה חשבון. שעקרונית כל אחד יכול ללמוד ולדעת ולעשות אותו, והוא צריך לעשות אותו עקרונית. לכן זה מצוות שמוטלות על היחיד. בא הרמב״ם ואומר, חברים יקרים, יש לכם פה טעות גדולה. טעות גדולה מהותית בכל ההבנה של התורה. כשהתורה אומרת החודש הזה, לכם, ראש חודשים, היא אומרת שני דברים. א', היא אומרת לכם. מי זה לכם? בית דין. אתם עם ישראל? שבית דין הוא הנציגות שלכם. פעם אחת, שנייה גמור את המשפט, פעם שנייה, החודש הזה לכם. מה כתוב שם? מה חז"ל אומרים על המשפט הזה שמשה רבנו אמר למקדש ברוך הוא למשה רבנו, מה? כזה ראה וקדש, החודש הזה, אתה רואה את הלבנה? אתה רואה את הלבנה? עם הלבנה, עם הלבנה תתעסקו. לא שלא היה חשבון, שלא נבין לא נכון. ידוע לגמרי, שלחכמי ישראל, גם כאשר קידשו על פי הראייה, שלפי הרמב״ם זאת המצווה, היה להם בצד, בכיס, היה להם את החשבון. זה כולנו, מה? כולנו הדורות, שבנו... היה חשבון, וגם כשבאו עדים, ולפעמים כשהם ראו שבעצם כבר, לדוגמה, אסור לעשות יותר משמונה חודשים מעוברים. אז אם כבר עברנו שמונה חודשים מעוברים, ויבואו עדים, אנחנו לא נקבל אותם. אנחנו לא נקבל אותם, או אנחנו נחפש בנרות, נקבל כל עדות שתעשה לנו את החודש לא מעובר. כי אנחנו כבר לא יכולים יותר, לפי החשבון, אנחנו לא יכולים יותר. זאת אומרת, יש גבולות גזרה שהחשבון נותן אותם. אבל כל עוד לא יצאנו מהגבולות גזרה, סליחה על השימוש בסלנג הצבאי, כל עוד לא חרגנו מהגבולות גזרה, אנחנו הולכים על פי הראייה, כן. במסכת סנהדרין אמרו שמלך וכהן גדול לא יושבים בסנהדרין כדי לפסוק, אז אם זה חשבון פרטי, אז מה הבעיה שהם יפסקו? בסדר, הם רוצים עכשיו לשנות בשביל עצמם, אז כל אחד אבל עדיין יכול לקדש לעצמו. אתה נותן עוד ראייה נגד השיטה של... כן, נגד השיטה של... איך הם יענו על זה? שאלה, אבל... צריך, לא הייתי רוצה ככה לסטות עכשיו מהמהלך, צריך לראות, להתבונן בפנים, מה שאפשר, איפה שאפשר להתבונן, אני כבר אומר לך עכשיו, תסתכל ברב קשר, תורה שלמה, נדמה לי קרח י"ג, ויש שם, לא זוכר, בספר שלם או חצי, אבל בעריכות על כל הדברים, אפשר לראות אם, נגיד, אם הוא נוגע גם בעניין הזה. אז לסיכום, ועוד נקודה אחת, הנקודה הפנימית הכי עמוקה, עוד לא אמרנו. קודם כל, סיכום עד כאן של החלק הזה. המחלוקת של הרמב״ם והרס"ג והר"ח והרבנו בכי נראה שגם מסכים לשיטה הזאת היא האם המצווה הזאת היא מוטלת על היחידים והגדרת המצווה היא לחשב וכל הקידוש על פי הראייה היה צורך כנגד כל מיני כתות בעם ישראל אבל הוא לא מעיקר הדין או שיטת הרמב״ם שהמצווה מוטלת על ציבור והבית דין הוא נציג הציבור ומיד נראה שזה ציבור דווקא בארץ ישראל, בית דין שהוא בארץ ישראל דווקא, והגדרת המצווה היא לקדש על פי ראיית הלבנה, דווקא בצורה הזאת. שיבואו עדים ויראו ויחקרו אותם ויתלבטו אם כן או לא, וחודש אחד יהיה כזה, והחודש הבא יהיה כזה, זאת תהיה, יהיה חיים של עם ישראל סביב הדבר הזה, כשמי שמכריע בדבר הזה בסופו של דבר זה בית דין, שגם להם יש חשבון, כמו שאמרנו במגירה, גם להם יש את החשבון, אבל הם לא משתמשים בו עד שהם לא חייבים להשתמש בו. מה הנקודה העמוקה שיש כאן בעניין הזה? יש פה יסוד מאוד גדול, ועל פי הזוהר נבין את הדבר הזה. תראו רגע בבקשה במקור 10.
הזוהר הזה מובא בהקדמה לספר שף שמייטה, שהוא ספר מאוד מאוד הלכתי וגמרתי ופלפולי, אבל יש לו הקדמה שהיא לפי א' ב'. ובהקדמה הזאת הוא מדבר דברים יותר רוחניים, מאוד מעניינים, ובתוך ההקדמה הזאת הוא מביא את הזוהר הזה. והזוהר הזה אומר כך, בואו ראה, כמובן בתרגום, בכל שאר זמנים וחגים צריך האדם לשמוח ולשמח מסכנים. ואם הוא שמח לבדו ולא נותן למסכנים, עונשו גדול, שהרי הוא שמח לבד, ולא נותן שמחה לאחרים. עליו כתוב, וזרעיתי פרש על פניכם, פרש חגיכם. ואם הוא בשבת שמח, אף על פי שלא נתן לאחרים, אין נותנים עליו עונש כשאר זמנים וחגים. שכתוב פרש חגיכם, ולא פרש שבתכם. וכתיב חודשכם, שנאה נפשי, ואילו שבת לא כתוב. ולכן כתוב ביני ובין בני ישראל. מה כתוב פה בזוהר הזה? שיש הבדל עצום בין שבת לבין יום טוב. ההבדל הוא במשפט אחד. שבת יום פרטי, יום טוב, יום ציבורי. מזה נובעת ההלכה. מה? זה נובעת ההלכה שהרמב״ם מאוד מאוד מדגיש אותה בכל מקום שהוא רק נוגע בנושא הזה. שמי שביום טוב אוכל, ללכות יום טוב, פרק ו', הלכה י' ח', מי שביום טוב אוכל ולא מאכיל למסכנים, לעניים, ללווים, לכל אלה שצריך להאכיל על שולחנו, עליו נאמר איזה פסוק הרמב״ם מביא את הפסוק הזה. אולי צריך להביא גם את ההלכה הזאת פה בדף מקורות הזה. וזה ראיתי פרש על פניכם, פרש חגיכם. לא ברור המקור לרמב״ם הזה. והכסף משנה כותב, ראויים הדברים למי שאמרה. כלומר, הוא לא מצא מקור לרמב״ם, ואז מה הוא כותב? שהרמב״ם הביא את הדברים האלה מעצמו, וראוי לו לומר כאלה דברים. אבל יש בעיה עם הכללים ברמב״ם, כי כשהרמב״ם אומר דברים מעצמו, אז מה הוא אומר? נראה לי. נראה לי. זוכרים? דיברנו על זה לפני כמה זמן. כשהרמב״ם אומר הלכה מעצמו, אז מה הוא אומר? הוא אומר יראה לי. ופה הוא לא אומר יראה לי, סימן שיש מקור. צריך לומר, אבל יש בעיה, כי יש כאלה שאומרים שהרמב״ם לא ראה את הזוהר. אז מה עושים? אז התשובה היא לא כך מסובכת. א', יכול להיות שיש מפה ראיה שהוא ראה את הזוהר, ומי שבכל זאת חושב שהרמב״ם לא ראה את הזוהר, אז צריך לדעת שיש חלקים מהזוהר שהם נמצאים והגיעו גם לכל מיני מדרשים ולכל מיני מקומות אחרים. ולכן יש חלקים בזוהר שהם יותר נגלה, שהם יותר פשוטים. והחלקים האלה, ייתכן שהרמב״ם ראה אותם, גם אם לא הגיע אליו כל הזוהר עם כל הצד של הסודות שיש בזוהר, בצורות כאלה ואחרות, יש דברים שכן יצאו והגיעו, ולכן מאוד מסתבר שזה המקור לרמב״ם שם בהלכה. אבל בואו נחזור לענייננו, זה רק ככה סוגריים כאלה מעניינים לגבי המקור ברמב״ם. לענייננו, שימו לב לעומק הנפלא של הדבר הזה. מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, המצווה הזאת זה מצווה של ציבור, ולא מצווה של יחידים, כמו מה? איך הוא התחיל? מה? בניגוד לשבת. אומר הרמב״ם, קידוש החודש זה מצווה על ציבור. זה מצווה על כלל. זה לא מצווה ליחידים. כמו שבת. פלא פלאים, בדיוק ההגדרה של הזוהר. מה אומר הזוהר? שבת, זמן לאנשים פרטיים. מי שבשבת לא מארח את המסכנים על שולחנו, אגב, זה לא קשור כמובן למצוות צדקה, אדם ייתן לעניים צדקה שיוכלו בבית לאכול, אבל אתה לא צריך לארח אותם על השולחן שלך. איך מתחילה מסכת שבת? יציאות השבת 2 שאין 4. מי זוכר? לא יודע מי היה פה שמר מסכת שבת. מה? בעל הבית. אני בחוץ ובעל הבית בפנים. ככה מתחילה מסכת שבת. המפרשים, מפרשי תורת ארץ ישראל שואלים, למה לא כתוב בן אדם אחד בפנים, בן אדם אחד בחוץ? כי לצערי, מפרשים רגילים לא כך שואלים את השאלות האלה.
אבל למה המשנה צריכה להגיד, אני בחוץ בעל הבית בפנים, וכי לא יכול להיות שסתם בן אדם דפק בדלת ורוצה להביא לך איזה ספר להחזיר לך, והוא בחוץ ואתה בפנים? למה המשנה צריכה להגיד, אני בחוץ בעל הבית בפנים? עונים חכמי תורת ארץ ישראל, המשנה רצתה לרמוז שבשבת מותר שהעני יהיה בחוץ ובעל הבית בפנים. אתה תביא לעני אוכל, אתה תביא לעני כסף לפני שבת. אתה לא חייב שהוא ייכנס אצלך לבית, כי שבת זה זמן שיש בו פרטיות. כמובן, זה לא... מותר, כן? אף אחד לא... שאף אחד לא ילמד מפה אם מבקשים ממנו לארח איזה אדם שאין לו איפה לאכול, שיגיד, טוב, השבת זמן פרטי, אנחנו לא מארחים לשבת. זה לא, אין איסור, אבל אין חיוב. לא מענישים בשבת את מי שלא... אבל ביום טוב? יום טוב חמור מאוד. יום טוב מי שאוכל לבד ולא שם לב מסביבו, לדאוג לאנשים שיבואו לאכול לשולחנו אם אין להם איפה להיות, זה חטא חמור מאוד. מה היסוד ההבדל? ששבת זה יום פרטי. וכל אחד מונה שישה ימים ומגיע לשבת. גם האופי של השבת יש בו משהו בצמצום המשפחתי. אבל יום טוב זה שייך לכלל ישראל, שהם מקדשים את הזמנים. והם קובעים את החודשים ומתוך כך נקבעים החגים. וכל המצווה הזאת היא מצווה על כלל, היא מצווה על הציבור, שדרך בית דין הציבור עושה את המצווה. ולכן העומק של הרמב״ם שהוא דוחה את הרס"ג ואת הרך, זה לא רק איזה משהו, זה לא רק משהו הלכתי פשוט, טוב, זה לא חישוב אלא זה ראייה. זה משהו יותר עמוק, זה לא מצווה פרטית, אלא זה מצווה כללית. יום טוב זה מצווה כללית, שבת זה מצווה פרטית. לפי הרך והרס"ג, גם יום טוב שייך לאנשים הפרטיים שעושים את החישוב, ועל פי זה יודעים את קידוש החול. הרב, איך זה מסתדר באמת עם הזוהר כזה? טוב, תראה, הזוהר זה דברים עמוקים, אז אתה יכול להגיד, הם יגידו, יש הפרדה, צריך לארח, זה מדיני צדקה, מדיני חסד, יום טוב, זה לא יקשרו את זה, יגידו, אין קשר בין הגדרת המצווה לבין העניין הזה. אז זה לא, לא יודע אם זה הגדרה של קושייה, אבל ודאי לרמב״ם זה חיזוק גדול. הרמב״ם פשוט יושבה בין יום טוב לקדוש החודש. ודאי, הרמב״ם מבין, מה זה, הרי אתה מקדש החודש, אתה יודע איפה החגים. אתה קובע, אתה קובע מתי ראש חודש, ואחרי שאתה קובע ראש חודש, אתה יודע מתי היום טוב, שיהיה בהמשך. זה גם החיזוק בתוך הזוהר, הוא משתמש בפסוק חודשכם ומועדכם. חודשכם ומועדכם, זה הנפשי, נכון? החודשים והמועדים, זה ביחד. אז עד כאן החלק הזה, דיברנו. החלק השלישי. קידוש החודש בזמננו. שאלה מאוד מעניינת, מאוד רלוונטית. איך עובד היום, באיזה גדרים עובד היום כל הנושא של קידוש החודש ועיבור השנה? וכאן יש ברמב״ם יסוד נפלא, שהוא לא כמו שחושבים, אלא יש בו איזה חידוש מאוד מעניין, שיש לו משמעות מאוד מאוד גדולה. מה אומר הרמב״ם? בואו נקרא רגע את מקור 11, שהוא המשך המצווה קנ"ג, ומיד נדייק בתוך ה... נשים לב, לדגשים בתוך הדברים. אומר הרמב״ם, המצווה הזו לא יעשה אותה לעולם זולתי בית דין גדול לבד ובארץ ישראל לבד. ולכן בטלה הראייה אצלנו היום, כי אין בית דין גדול. ודע, שהחשבון הזה שנמנה אותו, ונדע בו ראשי חודשים והמועדים, אי אפשר לעשותו אלא בארץ ישראל לבד, בלבד. לבית הצורך ובידי חכמים מארץ ישראל, עד אפשר לבית דין סמוך בארץ ישראל שיעבר שנים גם בחו"ל, כמו שעשה רבי עקיבא. וזה קושי גדול וחזק. והידוע תמיד שבית דין הגדול אומנם היה בארץ ישראל, והם יקבעו חודשים ויעברו שנים בפנים המקובלים אצלם ובקיבוצם גם כן. ובכאן שורש גדול מאוד משורשי האמונה. לא ידעהו ולא יתבונן במקומו אלא מי שדעתו עמוקה, וזה שהיותנו היום בחו"ל מונים במלאכת העיבור שבידינו ואומרים שזה היום ראש חודש ויום טוב, לא מפני חשבוננו נקבע יום טוב בשום פנים, אלא מפני שבית דין הגדול בארץ ישראל כבר קבעו את היום הזה יום טוב ראש חודש. ומפני אומרם שזה היום ראש חודש ויום טוב, יהיה יום טוב ראש חודש. בין שהייתה פעולתם זאת בחשבון או בראייה. ואנחנו אמנם נחשב היום כדי שנדע היום שקבעו בו בני ארץ ישראל. כי במלאכה הזאת הם עונים וקובעים לא בראייה. ועל קביעתם נסמוך לא על חשבוננו. אבל חשבוננו הוא לגילוי המילתא, והבן זה מאוד.
ואני אוסיף לך ביור. אילו אפשר דרך משל שבני ארץ ישראל, יעדרו מארץ ישראל, חלילה להן מעשות זאת, כי הוא הבטיח שהוא לא ימחה אותו תאומה מכל בחול, ולא יהיה שם בית דין, ולא יהיה בחול בית דין שישמח בארץ, הנה חשבוננו זה לא יועיל כלום בשום פנים, כפי שאין לנו רשות שנחשב בחול ונעבר שנים ונקבע חודשים, אלא בתנאים הנזכרים כמו שבארנו, כי מציון תצא תורה וגומר. נסביר את הרקע לדברים של הרמב״ם, מה הרמב״ם רוצה. לא כל כך ברור עריכות הדברים שלו ומה הוא רוצה. מה שנמצא ברקע של הדברים של הרמב״ם, זה הקושי הגדול בשאלה, איך קידוש החודש עובד היום? הרי חייבים בית דין גדול כדי לקדש את החודש. ואין בית דין גדול. הרי תזכרו את הגדרת המצווה לפי הרמב״ם. ההגדרה היא מוטלת על כלל ישראל. מי הנציגים של כלל ישראל? בית דין, בית דין הגדול. סנהדרין 71. הם צריכים להגדיר את יהודה. אבל אין בית דין גדול היום. אז אם אין בית דין גדול היום, איך זה עובד? זאת השאלה שהטרידה את כל גדולי ישראל. איך ענה הרמב״ן על השאלה הזאת? שימו לב. לפני שאנחנו חוזרים לרמב״ם, אני רוצה שנשים לב רגע. איך ענה הרמב״ן על השאלה הזאת? בצורה מאוד פשוטה. תראו במקור 12. הרמב״ן זה בהשגה שלו שם על המצווה. אבל מרפא הקושי הגדול הזה הוא שרבי הלל הנשיא, הוא בנו של רבי יהודה הנשיא, שתיקן חשבון העיבור, הוא קידש חודשים, ועיבר שנים הראויים להתעבר לפי מניינו, עד שיבוא אליהו, ונחזור לקדשו על פי הראייה בבית דין הגדול והקדוש. אמן. במהרה בימינו יהיה. אז מה אומר הרמב"ן? שאותו על פי הראייה. על פי החשבון. אומר הרמב"ן, אין בעיה. למה אין בעיה? בית המצווה היא לקדש על פי הראייה. אבל אומר הרמב"ן, לא צריך בית דין גדול. מספיק גם בית דין קטן. וכשאין בית דין קטן, אז מה עושים? פשוט מאוד. הבית דין האחרון שהיה, שהוא הלל הנשיא, שהוא הבן של רבי יהודה הנשיא, שזה כבר אחרי החורבן, אחרי חורבן בית שני, בערך כ-100 פלוס שנה אחרי חורבן בית שני, ראו שהולכים לקראת הגלות, עוד מעט לא יהיה יהודים בארץ ישראל, ואי אפשר יהיה לקדש את החודש, מה עשו? לקחו את החשבון שאמרנו שהיה להם במגירה, עשו את החשבון הזה, הוציאו אותו החוצה, פתחו אותו, שמו אותו על השולחן, אמרו חברים, יש פה חשבון עכשיו, הם יכולים לרוץ עם זה עכשיו, עד שיבוא אליהו הנביא, נולד לכם בן, תסתכלו בלוח, מתי בר מצווה שלו, אתם יכולים לדעת בדיוק, בעוד 13 שנה, בעוד 50 שנה, בעזרת השם אליהו הנביא יבוא קודם, אתם יכולים לדעת כל שנה מה הסימן שלה, מי שלא יודע איך עושים את זה, זה מומלץ ככה ללמוד את הדבר הזה, זה מאוד פשוט, יש היום, בטח לא נדבר על אינטרנט וכל זה, אבל יש גם ספרים שזה כתוב, כל שנה יש לה סימן, הסימן מורכב משלוש אותיות, שזה היום של ראש השנה, חשבן וכסלב, אם הם מלאים או חסרים, ופסח, זאת אומרת, נגיד אם אתם רואים, הסימן של השנה הזאת זה זכה. מה זה זכה? זין ח' א', זה אומר ראש השנה בשבת, ח' זה חסרים, חשבן וכשלב יהיו, שניהם יהיו חסרים, וא', זאת אומרת שפסח יהיה, לא, זה לא יכול להיות, לא הדור ראש, נכון? אז א' לא יכול להיות, לא בדו פסח, סליחה, לא בדו פסח, א' יכול להיות, אז א' זה פסח יהיה ביום ראשון. אם אתה יודע את שלושת האותיות האלה, אתה יכול לעשות את החשבון של כל השנה. כי זה חודש אחד מלא, חודש חסר, חודש מלא, חודש חסר, אתה יודע איך חשבן וכסלב, יש לך את ראש שנה ואת פסח, הכל סגור. ואז על פי זה עשו את כל החשבונות ויודעים, לוחות, יש ככה לוחות למאות שנים קדימה, וזה פתר את הבעיה. עכשיו אני שואל אתכם, לפי הרמב"ן, ולא הבאתי את הקטע הזה כדי שלא יהיה פה ארוך מדי, אבל בהזדמנות אולי נוסיף אותו, לפי הרמב"ן, מותר שלא יהיה יהודים בארץ ישראל באיזושהי תקופה של ההיסטוריה? לפי הרמב"ן. לא. מה? אי אפשר? לפי הרמב"ן, עם נון. כן, אפשר. לפי הרמב"ן אפשר. שמעתם אותי במם. אומר הרמב"ן, כשהרמב"ם אומר, אין מצב שיעדרו יהודים מארץ ישראל, אומר לו הרמב"ן, סליחה, יש לך טעות היסטורית, ידידי היקר. למה? אומר הרמב"ן, 52 שנה, זה ממש מחלוקת של היסטוריונים, לכאורה. אומר הרמב"ן, 52 שנה לא היו יהודים בארץ ישראל. ככה טוען הרמב"ן, כנגד הרמב"ם.
ולרמב"ן זה לא מפריע שלא היו פה יהודים. מה זה משנה אם היו יהודים או לא היו יהודים? למה זה לא מפריע? חשבון יש? חשבון הזה רץ? רץ. לא, לא קשור. יש יהודים, אין יהודים. החשבון רץ. בא בעל מגילת אסתר, ששוב לא הבאנו אותו, אבל הזדמנות אולי נעשה איזה הרחבה פה, אבל לא טוב גם יותר מדי להעמיס. בא מגילת אסתר אומר, הפשט ברמב״ם זה כמו הרמב״ן. זאת אומרת, איך עושים היום? על פי החישוב שהיה אז. אפשר לומר את זה ברמב״ם? לא. למה לא? כי אם זה היה הפשט ברמב״ם, הרמב״ם לא היה צריך כל כך להתעקש ולהגיד שהכל תלוי בארץ ישראל. וגם כשאנחנו עושים היום, אנחנו תלויים בבני ארץ ישראל. ואומר הרמב״ן, אין מצב שאין יהודים בארץ ישראל. אין דבר כזה, לא יכול להיות. אם לא היו 10 יהודים בארץ ישראל, נגמר כל הסיפור של עיבור השנה. אגב, זה לא רק עיבור השנה. זה לא רק עיבור השנה. אנחנו יודעים שההגדרה של עם ישראל כעם זה רק בארץ ישראל. וכיוון שהקדוש ברוך הוא הבטיח, וזה שיעור אחר שפעם דיברנו והבאנו הרבה דוגמאות על זה, גוי אחד בארץ, כתוב בזוהר, גוי אחד בארץ, רק בארץ ישראל אנחנו נקראים גוי, אנחנו נקראים עם. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא הבטיח שלא ימחה אומתות האומה, זאת אומרת שעם ישראל הוא עם נצחי, במילים אחרות מה הוא הבטיח? נהיה בארץ. שתמיד נהיה בארץ ישראל. כי גוי אחד בארץ, עם ישראל נקרא עם רק בארץ, וחוץ לארץ אנחנו אוסף של פרטים. ואם הקדוש ברוך הוא הבטיח שיהיה עם ישראל, במילים אחרות הוא הבטיח שתמיד יהיו פה, כלשון החתם סופר, תמיד יהיו פה 10 קורמים ויוגבים. זה לשון של החתם סופר, החתם סופר אומר, תמיד היו בארץ יהודים, כן. בהנחה שבאמת היו פה את אותם 10 תורמים ויוגבים, היה להם את היכולת... בדיוק, בדיוק, ואתה, מה שאני הולך להגיע בעוד 3 דקות, אמרת עכשיו. ותכף אני אגיד את זה, וזה דבר פלא פלאי. בדיוק. אז אני לא אחזור על השאלה של אליה, אבל תכף אני אגיע לזה באותה מילים. אז אם כן, אי אפשר ככה להסביר את הרמב״ם. הסבר אחר לרמב״ם, יש אומרים, כוונת הרמב״ם הייתה לסמוך על חידוש השמיכה. אני אגיד את זה ממש במשפט אחד, כדי לקצר. ידוע שהרמב״ם אומר שאם יחליטו כל חכמי ישראל על 70 איש שהם הסנהדרין, יכולים לחדש את השמיכה. ואם כן, יש כאלה שרוצים להגיד ברמב״ם, שכל היסוד ברמב״ם בנוי על זה שאנשי ארץ ישראל כאילו ממנים פה סנהדרין, והסנהדרין האלה הם קובעים את קידוש החודש, מי שימצא באותו דור, ועל פי זה אנחנו קובעים. אבל הקושי בזה, כן? עכשיו זה בראייה כאילו הם יקבלו? מה? ברגע שיקבלו את הסנהדרין? לא, כשיהיה סנהדרין, כן, כשיחזור הכל אז יחזור לפי הראייה. הוא אמר שכאילו יקבעו את ה-70 אנשים האלה. יקבעו את ה-70 אנשים האלה ובינתיים יעשו את החישוב, כי בינתיים אין עוד את כל התנאים לראייה, ואחר כך תחזור הראייה. אבל כרגע כשעוד זה גלות עדיין, הקושי פה, ושוב בלי להיכנס פה לפרטים, הקושי המרכזי הוא שהרמב״ם, כל חידוש השמיכה הוא לא ברור, כי הרמב״ם בסוף כותב שם והדבר צריך הכריע. והכוונה היא הרמב״ם בעצמו כאילו אומר, זה חידוש שלי וצריך עוד כאילו להיסגר על זה. אז להגיד שכל קידוש החודש בנוי על זה, זה לא פשוט. יש על זה גם בעיות נוספות, בואו לא ניכנס לזה. בואו נגיד מה נראה לפי עניות דעתנו, נכון פה בדעת הרמב״ם, דברי המהר"ל באך. דברי המהר"ל באך הם נראים הכי פשוטים, הכי עמוקים במה שאומר הרמב״ם, וזה נמצא במקור 15. בואו ניכנס ישר לעניין הזה. אומר המהר"ל באך, זה מעובד קצת במילים שלנו, מתוך ספר של מתוך שיעור של הרב ויצמן, אז אני קורא את זה פה בצורה הכי פשוטה. ישנם שתי צורות לקידוש החודש. על פי הראייה, או על פי החשבון של קביעות החודשים. הקביעה על פי הראייה נעשית בארץ ישראל בלבד, ובבית דין הסמוך בלבד. הקביעה על פי החשבון, יש בה שני עניינים, אומר המהר"ל באך. א', המצאת חוכמת החשבון וקביעת הכללים שעל פיהם נקבעים השנים והחודשים, 1. 2. שימוש בכללים אלה ויישומם בפועל לשם קביעות השנה והחודש בכל פעם. החלק הראשון של המצאת החוכמה נעשה בבית דין הגדול או על פי הלכה משה מסיני. החלק השני שאין בו חוכמה אלא חישוב בלבד אינו צריך סמוכים. אבל הוא נעשה בארץ ישראל בלבד, שנאמר כי מציון תצא תורה.
אומר המהרלב"ח, וזה מדויק בדברי הרמב״ם, הגדרה מאוד מאוד חשובה, לשים לב. יש בקידוש על פי החשבון, יש שני עניינים. אם זה ראייה, זה ברור שזה רק בארץ ישראל, ובית דין גדול, שהם מקבלים עדים וכולי, זה ברור, זה לצערנו, בטל, חורבן, העסק הזה נגמר, התחילו על פי החישוב. כשעובדים על פי החישוב, יש כאן בעצם שני עניינים כשמדייקים בדעת הרמב״ם. יש את המצאת החשבון הזה, זאת אומרת, את אלה שבעצם באים ומקבלים את כל מהות החשבון הזה, ומביאים אותו לכאן, וזה דבר שיכול לעשות בית דין, צריך בשביל זה סמוכים שהם קשורים לחשבון הזה, זה לא כל אחד יכול לעשות, זה לא מצווה שמותר לכל אחד פה יעשה חשבונות ויגיע לזה, זה דבר שמגיע מהלכה משם מסיני, ורק בית דין יכולים להביא את המצאת החשבון הזה. אבל יש דבר שני, והוא שימוש בחשבון הזה, ולחיות על פיו. לחיות על פי החשבון הזה. שימו לב, בתוך הדברים של הרמב״ם אפשר לדייק את הדבר הזה. בהתחלת הדברים של הרמב״ם אומר, דע, שהחשבון הזה שנמנה אותו, אי אפשר לעשותו אלא בארץ ישראל בלבד. כלומר, את עצם החשבון צריך בשבילו בית דין, ובארץ ישראל בלבד שהם יעשו את החשבון. אבל, מה קורה בגלות? מה שקורה בגלות זה דבר מאוד מאוד פשוט. את החשבון עצמו, באמת בית דין המציאו את החשבון הזה, והביאו לנו אותו, והוא עובר אצלנו בקבלה. אבל זה לא מספיק. שימו לב, זה לא מספיק. זה לא הרמב"ן שאמר, פעם אחת עושים את החשבון, הולכים עם זה קדימה 2,000 שנה, ויש לנו לוח לאלפי שנים קדימה, וזהו, אנחנו עכשיו לא עושים כלום. אומר המהרלב"ח, לדעת הרמב"ם זה לא מספיק. צריך עוד משהו. מה הדבר השני שצריך? צריך כל שנה מחדש, בעצם כל חודש מחדש, סליחה, כל חודש מחדש, צריך להגדיר שאנחנו משתמשים בחשבון שכבר ידוע, וחיים על פיו. חיים על פי החשבון הזה. וזה עומד, מוטל על מי? על מי זה מוטל? השימוש בחשבון הזה והחיים על פיו, על מי זה מוטל? על בני ארץ ישראל, יפה מאוד. זה מוטל על כלל ישראל. מי זה כלל ישראל? מי האנשים שנקרא ישראל? הקורמים והעוקבים, ששאלת עליהם קודם, שזה דבר מדהים. יכולים להיות בחוץ לארץ גדולי עולם, כל גדולי הדור, תלמידי חכמים. מדהים. יכולים לגור בארץ ישראל כמה עשרות חקלאים פשוטים, בלשון שהחתם סופר, קורמים ויוגבים. זה יכול להיות גם לא חקלאים, אבל מי שמחובר לאדמה זה כנראה, זה לא משנה. גרים בארץ ישראל כמה עשרות אנשים. ומה הם עושים? כשמגיע ראש חודש, מקובל להם החשבון שהמציאו אותו, המציאו אותו, זאת אומרת גילו אותו ועשו אותו הבית דין הגדול כשהיה בית דין, והם עכשיו לוקחים את החשבון הזה, ופשוט מה הם עושים? הם לוקחים את החשבון הזה, כאילו אומרים לעצמם, אוקיי, מחר ראש חודש, והם חיים כשמחר ראש חודש. מחר כותבים על הלוח, כשמתחילים שיעור כותבים א' אדר, ואומרים הלל באותו יום, וחובשים חולצה לבנה, ואם זה נשים שיכולות אז הן קצת גם לא עושות מלאכה, וקונים איזה צ'ופר גם לבית כי זה ראש חודש. ראש חודש, זהו, לוח השנה, חיים אותו שזה ראש חודש, גם את האלף בחודש וגם את כל לוח השנה, חיים על פי זה. אבל מי חי על פי זה? אנשי ארץ ישראל חיים על פי זה. הם קובעים וחיים. קובעים, הכוונה היא, הם מגדירים. בגלל זה יש איזה מין מנהג כזה, שהוא ככה בשבת, בתפילה, בתפילת מוסף, אז מכריזים כאילו על החודש. למרות שזה לא ראש חודש היום, אבל כאילו אומרים, מה בעצם אומרים פה? אומרים, אנחנו הולכים להשתמש, תזכרו, חבר'ה, תזכרו, השבוע הולך להיות ראש חודש, ותזכרו את זה, כאשר בראש חודש עצמו לא עושים כלום. אין צורך בראש חודש עצמו להכריז ולהגיד עכשיו אנחנו מקדשים.
אנחנו לא בית דין שעכשיו מקדשים על פי הראייה. כשהיה קידוש על פי הראייה, אז קידשו את החודש, אמרו עכשיו מקודש מקודש, כל אחד זוכר את המשניות האלה ממסכת ראש השנה, מקודש מקודש. היום לא עושים את זה. למה לא עושים את זה? כי אין צורך. למה אין צורך? כי החישוב כבר קיים. אבל מה יש צורך? יש צורך לחיות על פי החישוב הזה. ואת זה אנחנו עושים בחיי היומיום. כשאנחנו כותבים, כשאנחנו לוקחים לוח שנה, ואנחנו מסדרים את הלוח בצורה כזאת, וכל חודש מחדש, באמת ככה חיים על פי, זה לא איזה לוח באוויר ואנחנו חיים אחרת. אנחנו חיים על פי הלוח הזה, וככה אנחנו חיים את החיים שלנו. אבל מי זה אנחנו? אנחנו זה בני ארץ ישראל. אם יעדרו אנשים מארץ ישראל, תעזבו עכשיו את הנקודה הזאת שאין כלל ישראל וכל זה, זה היה סוגריים ברמב"ם. אם לא יהיה אנשים בארץ ישראל, אז אין אנשים, אין עם ישראל שחי על פי הקביעות. אז אומר הרמב"ם, כל החשבון שלנו בחוץ לארץ, הוא לא יועיל כלום. הוא לא יועיל כלום. לכן שאלתי קודם, חידדתי, וזה מה שרואים שם בהשגה של הרמב"ן. הרמב"ן אומר לרמב"ם, מה? היו תקופות שלא היו יהודים בארץ ישראל, מאיפה לקחת את זה? הוא מנסה היסטורית כאילו להוכיח שהיה כמה שנים שלא היה. הרמב״ם אומר, אין מצב. אין דבר כזה. והוא נשמח המשפחת, איך קוראים לה בפקיעין? זינתי. האישה הזאת, זינתי. כן, ידוע שיש את המשפחת זינתי, שהם אומרים שהם בארץ, מבית שני, רצוף, לא היה להם הפסקה, גם לא של יום אחד. תחשבו שכל קידוש החודש של עם ישראל, צריך לנסוע לפקיעין שם, היא עוד חיה שם, מרגלית הזאת, היא זקנה מאוד, אבל אני זוכר אותה עוד שהייתי במעלות שנים, היינו כל שנה, הנהגנו שם שכל שנה אנחנו הולכים לשם בל"ג בעומר, במקום לנסוע למירון המסובך, הלכנו לפקיעין, וככה הייתה תקופה שגם בימי שישי היינו לומדים שם, ירושלמי ככה, גם כן ארץ ישראל כזה של רשב"י, אז להגיד לאישה הזאת, דבר מדהים, שכל קידוש החודש של עם ישראל, כל לוח השנה עם כל מה שבעקבותיו, כל המועדים וכל העוצמות, הכל זה ממשפחת זנתי ועוד כמה יהודים כאלה ששמרו פה על הגחלת בארץ ישראל. כי בזה שהם חיו, חיו פה בצורה טבעית, וחייהם היו בנויים על אותו חישוב, והם קבעו בעצם החיים שלהם, שהם אמרו היום ראש חודש, והתנהלו ככה בסדר החיים שלהם שמגיע עד היום, בזה כל בני הגלויות וכל גדולי התורה וכל עם ישראל שלצערנו היה בגלות כל השנים האלה חי מכוח הכלל ישראל הזה של המעט אנשים האלה שהיו בארץ ישראל שהם נקראים עם ישראל שחי על פי החישוב הזה ועושה וזה מה שיש לעשות בגלות וזה בדויק בדברים של הרמב״ם שהרמב״ם אומר כן, זה מי שדעתו עמוקה. זה שהיותנו היום בחול מונים ללכת העיבור, אני קורא באמצע מקור 11, ואומרים שזה היום ראש חודש יום טוב, לא מפני חשבוננו, כן, נקבענו יום טוב בשום פנים, החשבון שלנו בגלות, אלא מפני שבית דין הגדול בארץ ישראל כבר קבעו את היום הזה. ומפני אומרם שזה היום ראש חודש יום טוב, יהיה ראש חודש יום טוב בין שהייתה פעולתם בחשבון או בראייה. ואנחנו אומנם נחשב היום, כדי שנדע את היום שקבעו בו בני ארץ ישראל, במלאכה הזאת מונים וקובעים היום לא בראייה, ועל קביעותם נסמוך לא על חשבוננו, אבל חשבוננו הוא לגילוי מילתא. שימו לב, על קביעותם נסמוך לא על חשבוננו. אז אנחנו היום בגלות, אומר הרמב״ם, ממש על התקופה שלו, על החיים שלו, ועד היום כמובן, ברוך השם, היום מרכז התורה הולך ויותר יותר ויותר נהיה בארץ ישראל, אבל תחשבו על תקופת הרמב״ם שכולם מכירים את האיגרת של הרמב״ן, שהרמב״ם בא לארץ ומה הוא מצא? הוא מחפש מניין בירושלים. מכירים את האיגרת הזאת של הרמב״ן, כדאי להכיר. באיגרות הרמב״ן, איגרת זין, יש ספר שנקרא כתבי הרמב״ן, שני חלקים. יש שם האיגרות של הרמב״ם. איגרת זין, איגרת מדהימה. הרמב״ן כותב, הכל פה חרב. כל המקודש מחברו, חרב מחברו. ירושלים יותר חרבה מכל ארץ ישראל. מקום המקדש יותר חרב מירושלים. ובירושלים הוא חיפש מניין, חיפש, בסוף מצא שמונה אנשים ובסוף הוא משא שני צבעים, ככה הוא מספר ובסוף מצאתי שני צבעים שהשלימו למו למניין. אז מה המצב פה עכשיו? יש בחוץ לארץ, תור הזהב, כל מיני דברים, גדולי ישראל, בארץ ישראל יש מניין עם שני צבעים שבקושי הצליחו למצוא מניין בירושלים, זה המצב? אומר הרמב״ם, כן, אנחנו לא על חשבוננו
חשבון שלנו מליל השני, כל זה לא היה עוזר כלום אם היה רק את החשבון הזה, כמו שטוען הרמב"ן. החשבון הזה מועיל רק בגלל שבארץ ישראל יש מספר אנשים שהם בעצם נקראים עם ישראל, והם חיים על פי החשבון הזה, והם קובעים את סדר יומם על פי החשבון הזה. מכוח זה כל הגלויות יונקות ויכולות להמשיך את חייהם, את חייהם הסדירים. ככה שיש פה גם בעניין הזה של, של זמננו, יש פה באמת יסוד מאוד מאוד גדול, מצווה מאוד מאוד מיוחדת. ברמב״ם כמה פעמים הוא חוזר פה על זה שזה דברים עמוקים, ולא ישים לב לדבר הזה, אלא רק משדעתו עמוקה, כי באמת יש כאן דבר על דבר, מכוח הדברים שהזכרנו, יש פה דבר על דבר, עומק על עומק, בעזרת השם, נזכה במהרה, לחידוש החודש על ידי עם הלבנה וכו'.